שלום לכם גבירותיי ורבותיי, וברוכים הבאים לערוץ טוב, ואתם מוזמנים לצפות בנו או באמצעות היוטיוב, או באמצעות האתר שלנו. בכל מקרה אנחנו מודים לכם שאתם עושים את זה, ונודה לכם עוד יותר אם תלחצו על כפתור קטן, ותהיו מנויים אצלנו. וגם אישית, תודה ממני. ונמצא איתנו אבי גרינצייג. אבי גרינצייג הוא איש תקשורת חרדי, ומה עוד לומר עליך? תספר. לא, הוא מספיק. מספיק? מספיק, יועץ תקשורת, כן. אתה רואה, הוספת עוד דבר חשוב מאוד, יועץ תקשורת. אז למה אתה אומר לי מספיק? איש תקשורת ויועץ תקשורת. לא אותו הדבר. טוב, שמע אבי, אני רוצה להתחיל איתך עם פרשת אנג'ל. מצד אחד, אני ניזון מהתקשורת הלא חרדית, וזה נשמע לי אמין, שאנג'ל רק מרוויחים מכל התעלול הזה של החרם ואומרים, נהדר, אנחנו פטורים מלייצר את הלחם הזה שעליו אנחנו מפסידים כסף, כי לא העלו את המחיר, וזה לחם שאנחנו חייבים לייצר אותו, וחייבים למכור אותו בזול. מפסידים, לא נמכור אותו. אני אשאל אותך שאלה אחת, עוד לפני שניגש לפרטים. אתה חושב שגמ"ח או חברה עסקית? אני לא מגרה בישראל. לא שמעתי אותך, הלכת, אבי, הלכת לבות. שאלתי אם אתה חושב שאנג'ל היא חברה בישראל, חברה עסקית או גמ"ח? כי אני לא מכיר אף חברה בישראל שמחלקת כספים חינם או מפסידה על מוצר ומייצרת אותו רק לטובת האזרחים. אין דבר כזה, לא היה ולא יהיה. גם הלחם בפיקוח רווחי, נכון שאולי הוא רווחי פחות ממוצרים אחרים. אגב, אני לא בטוח. אבל 26% מההכנסות של אנג'ל בשנה החולפת, לפי דוח שלה, הגיעו ממוצרים בפיקוח. אז אני לא הייתי ממהר לזלזל בזה. עכשיו, יש עוד משהו שאנשים מפספסים בסיפור הזה. הרי כשאנג'ל כבר מייצרת לחם ושולחת אותו לחנות, אם הוא חוזר אליה, היא מפסידה עליו. זה שהמוצר הוא בפיקוח ובתיאוריה, אולי הוא לא מספיק רווחי לה, זה עניין אחד, אבל זה שהיא יצרה עשרות אלפי כיכרות ושלחה אותם לחנויות, והם לא נמכרו וחזרו אליה, זה הפסד ממשי מאוד שאי אפשר להתעלם ממנו, וכך גם הפסד של הרבה מאוד מוסדות חרדים שעזבו אותה, במספרים גדולים מאוד, מספרים של לקוחות שמזמינים בעשרות אלפי שקלים לחודש כל אחד, והם מזמינים לא רק מוצרים בפיקוח, הם מזמינים לחמניות לשבת, ומזמינים מוגות מדי פעם ודברים כאלה. אני גם דיווחתי על זה בטוויטר, פנו אליי עובדים בסניף אנג'ל ברמת שלמה, שזה חנות שלהם, של רשת אנג'ל, שהבעלים זימן אותם, הם זומנו לשימוע, והודיעו להם שהחנות ייסגר כבר ביוני. בקיצור, אין דרך להסביר איך רשת שמפסידה לקוחות, בעצם זה הופך להיות תעלול רווחי בשבילה. גם אם המעסיקים יחצן מאוד מוכשר, שמנסה בשבוע האחרון לשכנע את כולנו שזה כך, זה פשוט לא נכון. תאמר לי בטובך, איך אפשר להבין את ההיגיון, אם אתה צודק, של חברת אנג'ל, שהולכת ונגרעים ממנה עוד ועוד לקוחות שספק רבים בעתיד יחזרו אליה, כי בינתיים ימצאו פתרונות אחרים לצריכת הלחם שלהם. מה ההיגיון שהם ממשיכים להתעקש ולא מנסים איכשהו להסדיר את היחסים עם העולם החרדי? האמת היא שגם אני שואל את השאלה הזו. אני לא יודע להגיד לך תשובה אמיתית. אני יכול להעלות השערות, אולי יש עליהם לחץ נגדי מגורמים שמעורבים במחאה וחושבים שזו התקפלות בעייתית מבחינתם, אולי הם גם מוכנים לסבסד כל מיני הפסדים, אני לא יודע. יש גם שמועה שאומרת שאנג'ל מחפשת בכלל לעשות את דרכה מחוץ לתחום המאפיות, אחרי שהיא עשתה עסקת נדל"ן בירושלים. באמת, לא מצליח להיכנס לשיקולים שלה, אני רק יודע דבר אחד. אם מיד כשפרץ המשבר הזה, עם אותו סיפור של הפגנה של בר לב מול ביתו של גדול הדור, הייתה אנג'ל מוציאה תוך שעה הודעה מאוד פשוטה, מתנצלת על הצעד, מסבירה שבר לב חדש בתפקיד, שהוא לא מבין את הקונספט, הוא לא מבין את האחריות וכן הלאה, זה היה נסגר הסיפור מיד. היא בחרה מרצונה ביודעין לייצר ולחולל ולהגדיל את המשבר הזה, כולל אותו פוסט פייסבוק של הנכד של המייסד, שכתב שם מילים בוטות וגסות על הציבור החרדי, כולל ההתעלמות שלהם במשך שבועיים ויותר, שום ניסיון לפנות לציבור החרדי להסביר, להרגיע או משהו כזה, ככה לא מנהלים משבר. אני רוצה להגיד לך שקם לך מתחרה בכובע השני שלך, היועץ תקשורת, כי בהתחלה דיבר איתי הבוקר, אתה עיתונאי. אחר כך אתה המשכת, ובכובע השני שלך, יועץ התקשורת, באומר חי, יש משבר, תוך שעה
יכולתם לחסל את זה ולא היה קורה שום דבר. בוודאי. אבל בתחום הזה, בתחום הזה קם לך מתחרה, ואני אגיד לך, מי זה? אני. כי אני אמרתי לעצמי, מן הסתם, יש להם יועצי תקשורת, חשבתי שאולי אתה עובד שם, ויגידו להם, חבר'ה, בואו עכשיו נסגור את זה, נגיד, סליחה, טעינו, לא הבנו, לא בסדר, לא מפטרים אותו, את בר לב, אבל אומרים, טעות, זה חדש ויפה מאוד, נגמור עניין. ברור לי שהעסק הזה היה נגמר, תוך שנייה. כן, אם הם היו עושים את זה מיד, אבל שוב, ככל שזה מתרחב, אז המחיר לפתרון המשבר, מה שנקרא, עולה. לאו דווקא מחיר כלכלי, כמו שאמרת, על פיתורי בר לב, למשל, זה משהו שאולי, אם היו מוצאים דרך לסגת מזה בתוך שעה, לא היו צריכים את זה. כעת, לדעתי, אם הם ירצו להתפעס עם הציבור החרדי, לא יהיה מנוס ממשהו בסגנון הזה. אוקיי, אז אני מבקש, אז אני עכשיו מבקש מיועץ התקשורת עכשיו, לא לפני שבועיים, לענות על השאלה, מה עשתך לחברת אנג'ל, מה עליה לעשות על מנת לפתור את המשבר? אם אפשר. מאחר והם לא שכרו את שירותיי, אז אני לא אספק פה את הפתרון המלא, אבל אני כן, בראשי פרקים, אני אגיד קודם מה לא. הדבר היחיד שהוא לא פתרון, זה התעלמות או ניסיון לטייח את המשבר. אלה לא פתרונות. בעולם הרחב, היה פעם, היו מקובלים, היה מקובל הפתרון הזה של לספר שחרם צרכני או מחאה צרכנית, הם בכלל לא הזיקו והם בכלל לא השפיעו על המחירות של החברה. היום כבר אף אחד לא משתמש בטריק הזה, זה לא תופס, זה לא עובד, אף אחד לא קונה את זה. אם חברה איבדה 10 או 15% מהצרכנים הקבועים שלה, היא בוודאי ספגה הפסדים, נקודה. עכשיו, הדרך שכן הם צריכים לנקוט, זה קודם כל לפנות לציבור החרדי, ולהתייחס לסיפור הזה, ולהתייחס אליו בצורה יפה. כצרכנים, לא מבקשים מהם לנקוט עמדה פוליטית, הם לא צריכים לנקוט עמדה פוליטית, לא בעד ולא נגד. הם צריכים להגיד, אנחנו חברה עסקית, נעשתה טעות שכללה פגיעה במנהיג ציבורי של אחוז גבוה מהצרכנים שלנו, ואנחנו רוצים לפתוח באיזשהו מסלול של סולחה. אני אגיד לך איפה אתה מפספס, אבי. אני רציתי באמצעות התשובה הזו שלך, שהיא הייתה תשובה מאוד חלקית, לא קצת, מאוד מאוד חלקית, רציתי להיות גורם בתוך כל המהומה הזו, ולהציע לחברת אנג'ל לזכור את שירותיך, ולגיד, תראו, הנה, תראו אותה, הוא מציע הצעות טובות, קחו את שירותיו הטובים, ואתה אבל לא מביא את... אם הם יזכרו את שירותיי, אז אני אתן להם את החבילה המלאה. אני אסייג אבל שאני לא אסכים ולא אראה טעם גם שיזכרו את שירותיי, אם הם לא יסכימו ללכת לצעדים משמעותיים, כי אין טעם, אף אחד, אף יועץ תקשורת, לא אני ולא אחר, לא נוכל לטייח את הסיפור הזה, כמו שאולי אנג'ל משלה את עצמה. אי אפשר לטייח את זה, אי אפשר לבוא ולהגיד, בוא נעלים, יהיה בסדר, נזרוק פה פרסומת, שם חיוך וזה ייגמר. לא, זה לא ייגמר כך. טוב, שאלה אחרונה בהחלט, על אף שאני מנחש את התשובה, אתה לא מרגיש קצת אי נוחות עם עצם מעשה החרם? הנה, פיתרו עובדים, לא... רגע, אני רוצה להכין, פיתרו עכשיו עובדים שיכול להיות שהם מפטרים אותם גם כך, אינני בטוח, אבל זה לא משנה, ברמת שלמה. בכל זאת, זה גם פוגע בפרנסתם של אנשים. כואב לי מאוד על העובדים האלה. אגב, אני חושב שאחראית הישירה היא הנהלת אנג'ל בהתנהלות שלה. אבל אני אגיד לך למה אני לא חושב שיש פה איזו אחריות ציבורית. כי אנחנו לא חזנו חרם. חרם זה מושג שמגיע בהנחתה מלמעלה. באים מלמעלה, מוצאים איזשהו מכתב שאומר, אל תקנו מוצרים מהחברה הזו, אסור לקנות ממוצריה, משהו בסגנון הזה. לא היה פה כזה דבר, הייתה פה מחאה שהגיעה מלמטה. עכשיו צריך להבין גם עוד משהו על הרקע של זה. בשנים האחרונות, אבל בדגש על החודשים האחרונים, הציבור החרדי נרדף בצורה חסרת פרופורציה. אני מסתכל רק על השבוע האחרון, על האמירה המטורפת של גלית גוטמן שקרא לכולנו מוצצי דם, ועל האמירה של קרמי גילון אתמול על זה שהפוליטיקאים החרדים הם ג'יאד, ואיזו אמירה של דניאל בן סימון שמשום מה לא כיכבה בכותרות, שהוא לא רוצה לחיות יותר עם החרדים בעם אחד או מדינה אחת או משהו כזה. יש פה גל של דמוניזציה והסתה אנטי-חרדית. עכשיו, החרדים שומעים וסובלים ברוב המקרים, אבל מדי פעם הם אומרים די. ואחד הפעמים שהם מציבים את הקו האדום הזו, אז אחד הפעמים זה כשפוגעים גדול הדור. מבחינתנו גדול הדור הוא מעל הכל. פה זה איזשהו חצייה של קו אדום. עומר ברלב חצה מבחינתנו את הקו הזה, ואנג'ל שמגבה את השבועות האחרונים, גם חצתה את הקו. ואם היא רוצה לעשות איזה פאזה ולפתור את המשבר הזה, היא חייבת קודם כל לסגת אחורה מהקו הזה. שמה,
אתה מעלה נקודה מאוד מרכזית וחשובה. ואתה לוקח את הדיון שלנו מדיון קצת עם חיוך על השפתיים לקומה הרבה יותר גבוהה ורצינית. אני אפילו מודה לך על כך. אתה בעצם אומר שפה בסיפור הזה של אנג'ל משתקף משהו יותר גדול, יותר רחב, אולי יותר עמוק, והוא הקרע הנפער ונבעה והולך וגדל בין שני הציבורים, הציבור החרדי והציבור החילוני. אני רוצה ללכת עוד שלב. והנני להודיעך שדווקא מתוך דאגה גדולה ורבה לקרע הזה וליחס האנטגוניסטי כלפי החרדים. אני רוצה לטעון שזה יחס דו-צדדי. אני רוצה לטעון שהיחס הזה אכן נגוע בנימים, אני מאוד זהיר בבחירת המילים עכשיו, בנימים של סוג של שנאת ישראל. שים לב, לא אמרתי שואה, לא אמרתי אנטישמיות, שנאת ישראל. אני מסכים. אני אגיד במקומך, יש פה נימים אנטישמיים, כן. אני לא רוצה להכניס את האנטישמיות, תכף תפרוץ מריבה גדולה בינינו, לא רוצה לריב איתך. עזוב, המילה אנטישמיות היא דבר שמוגדר בזמן, אני לא רוצה לעשות לך עכשיו תעלולים כמו, להגיד לך, תגיד לי, אתה יודע מתי הומצאה בכלל המילה אנטישמיות, אני לא רוצה לעשות תעלולים כאלה. כן, לפני 100 שנה, 100 וקצת שנים. אז אתה מהבודדים שיודעים את זה, נכון מאוד, על ידי רוזן, גרמני. אבל המילה אגב היותר מתאימה היא אוטו-אנטישמיות דווקא במקרה הזה. לא, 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 לא. אתה רואה בדיוק מכל אלה רציתי למנע. אוקיי, נניח את זה בצד. אני לכן בחרתי במושג הקלאסי של שנאת ישראל. במאה השנייה, השלישית וחמישית לספירה לא הייתה אנטישמיות, כי טרם הומצאה הייתה שנאת ישראל קלאסית. והאם יש פה נימים של נימים? של שנאת ישראל, כן. אוטו, אני לא יודע אם אוטו. אבל עזוב, זה כבר דיונים אחרים. והדבר הזה, אני חוזר לדיון שלנו, והדבר הזה מחריד אותי מאוד מאוד, וגם יש לי די עוינות כלפי הסנאות והביטויים הללו. כשאני שומע את החבר'ה האלה, שזה אתה ציטטת אותם, איך הם מדברים על העולם החרדי? כלומר, הם מדברים על חברים רבים מאוד שלי, הם מדברים על החברותה שלי, הם מדברים על בני משפחתי שהם חרדים, אני לא יכול לעשות את זה. אבל, אחרי שאמרנו את זאת, אני חושב שאי אפשר לנקות אף אחד מהמחנות בבלואר הזה של מה אתה אומר? מותר לי להפתיע אותך? עכשיו אתה תמשיך, אני רק התחלתי. אני אפתיע אותך, אני מסכים שיש שיח קיצון גם בתוך החברה החרדית, וגם אצלנו יש גורמים שההתבטאויות שלהם לא אחראיות, וגם לוקות, אתה יודע מה, במאפיינים של שנאת ישראל. גם כשבא איזה דמות קיצונית מנטורי קרטה וקורא לשוטרים נאצים, הוא בעיניי גם שונא ישראל, אוקיי? זה תקף לכל הכיוונים, אני לא בא ואומר החרדים חלקים או נקיים, אבל לא תמצא, ואני אומר את זה באחריות, לא תמצא מוביל דעת קהל חרדי בסדר גודל של גוטמן או בן סימון או כאלה שיגידו שמהווים קונטרה לדבר הזה. זה אחד. ושתיים, והחשוב יותר, הציבור החרדי הוא כרגע בעמדת מיעוט מתגוננת. זאת אומרת, אי אפשר לשים על אותו משקל את השוליים של החרדים מול הלא שוליים בכלל שיש בציבור החילוני בהקשר הזה. ואתה יודע מה, ואם נגיד, אם ניקח את זה לבישור הפרקטי, אני כחרדי אומר לך שהרבה יותר מפחיד היום להיות חרדי, יש חשש אמיתי שתיפגע פיזית. אם תסתובב באזור הלא נכון או בשעות הלא נכונות, ואני שומע כבר דברים כאלה, יש חשש כזה. עכשיו אני מסכים איתך, אולי לא אמרת את זה, אבל רמזת לזה, שיש מקום לקיים דיון ענייני, על החרדים ויחסם לציבור הכללי ועל הקשר בין המגזרים בישראל, זה נושא שצריך לדבר עליו. יש מה לדבר על זה, בין אם זה נושא הגיוס, בין אם זה נושא התעסוקה, מה עושים, מה כל צד מוכן ללכת לקראת השני, איפה מוצאים פתרונות. אני לא בורח מזה. אפשר גם לקיים על זה רעיונות נפרדים, מתי שתרצו בעזרת השם, ולדון במה צריך לעשות. אבל כל דיון כזה צריך להיות ממקום ענייני. אתה יודע מה, אני אסיים במשל שאתה תואב. אבי, שמה. כן. אני נכון להרים את האתגר, שזה אתה אתגרת אותי, אתגר קשה מאוד, לדון בדברים הגדולים האלה איתך, נקיים עוד שיחה ונדון גם בעניין של הגיוס, ואני חושב שאני אפתיע אותך, וגם בעניין של התעסוקה, ובעיקר, אני חושב, הנושא החשוב ביותר זה היחס גם, אם כן, של החברה החרדית או של חלק מן הכלפי החילונית. שמע, לפרידה, אני מבקש לך תשובה קצרה לשאלה, אני אשתדל שתהיה קצרה, תגיד לי, מה קורה עם אגודת ישראל והממשלה הזאת? קצר? שום דבר. עוד לא, הקצר הוא שלא ראיתי עוד מעולם תקציב שלא היו סביבו ויכוחים, כולל איומים להפיל את הקואליציה.
ולא ראיתי גם ממשלה שנפלה על תקציב, למעט ממשלת גנץ נתניהו, שמראש התקציב היה שם טריגר לדברים אחרים. אז לא, אני לא חושב שהממשלה הזאת טיפול בגלל ויכוחים על כמה שקלים, אני חושב שימצא פתרון, כמו בכל נושא, כמו גם בן גביר, גם עם גולדקנופ, לא נראה לי שמשם חלילה תבוא איזה נפילה. טוב, אבי גרינצייג, תודה רבה. קבענו נושאים לשיחתנו הבאה, במילה קבענו עוד שיחה. אני מודה לך מאוד, תודה רבה. שלום, תודה שהיית אתה איתנו, ואתם גבירותיי ורבותיי, שלום לכם ותודה רבה שהייתם איתנו. להתראות.